אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בדברך נברא העולם ומלואו, ואת האדם יצרת בצלמך כדמותך. ברוך אתה על התורה ועל המבינים ועל הכתובים ועל הבשורה הטובה אשר קיימת. והבן ברוח הקודש אלוהים אחד. אמן. עזרנו בשם אדוני. שם שמיים בארץ. חסד אדוננו ישוע המשיח ואהבת אלוהים האב ורוח הקודש עם כולכם. אמן. ערב טוב, ברוכים הבאים. הערב אנחנו נהיה יותר ישוע שמענו. משיח עזרנו. משיח עוזרנו. ושלום עליהם אדוני, ונענה שרים לעשם. נקרא מספר ישעיהו הנביא. הלא פרוס לרעב לחמך, ועניים מרודים תביא בית. כי תראה ערום וכיסיתו, ומבשרך לא תתעלם. אז יבקע כשחר אורך, וארוחתך מהרה תצמח. והלך לפניך צדקך, כבוד אדוני יאספך. אז תקרא ואדוני יענה, תשבע ויאמר הנני, כי תסיר מתוכך מותה, שלח אצבע ודבר אמן. ותפן הללויה. אשרי איש ירא ובמצוותיו חפץ מאוד, גיבור הארץ יהיה שרכו, דור ישרים יברח, הון ועושר בביתו, וצדקתו עומדת לעד. זרח בחושך אור הישרים, חנון ורחום וצדיק, טוב ושכונן אמת, יכלכל בעם ונשחק, ידי עולם לא ימות, וזכר עולם יהיה צדיק. לשמוע העם לא יירא, נכון ליבו בטוח באדוני, צמוד ליבו לא יירא, עד אשר מן העברת הראשונה אל התלמידים. ואני אחראי, שבאתי להודיע לכם את חז אלוהים, לא באתי עליכם במילים חמות ובחמימות חכמה. החלטתי אז שלא נעדת חבב לקראתכם זולת ישוע המשיח, והוא צלם. ואני בחולשה ובפחד ובחרדה רבה הייתי אצלכם. דיבורי וכתבתי לוו בפיתוי מילים של חכמה אנושית, אלא באופרה של רוח וגבורה, כדי שלא תסמא אמונתכם על חכמה בני אדם, אלא על גבורת אלוהים. שלום.
אתם מלח הארץ, ואם תאבד למלח מליחותו, כיצד תוחזרנו? הן לא יצלח עוד לשום דבר, כי אם להשליחו החוצה, האדום של יום א' הרביעי של הזמן הרגיל, נאלצנו לערוך את חג הבאת ישוע לבית המקדש. זאת אומרת שלא שמענו את המקראות של השבוע הקודם, לכן היום אנחנו כאילו כשמתחילים לראות סדרה ופספסנו משהו, מה קרה לפני כן? מה קרה לפני כן? שבוע שעבר בכל העולם שמעו את הדרשה על ההר, את האשרי. ולמה אני מציין את זה? בדרך כלל גם אם מפסידים פרק זה לא סוף העולם, אבל היום זה חשוב, כי מה שאנחנו שומעים היום זה בדיוק מה שבא אחרי. כשאנחנו שומעים את האשרי, אנחנו מקבלים דיוקנו של המשיח. אנחנו רואים שבכל שורה ושורה זהו. אנחנו הרבה פעמים מתמקדים בזה וחושבים מה אלוהים מבקש מאיתנו. זה כל כך הרבה. איך אפשר להיות גם רודף שלום, וגם עני רוח, וגם ענק. אדוני אלוהינו, תברך את האנשים שעכשיו עוברים תקופה קשה בחייהם, תקופה של מחלות, חלשות, מלחמה, האלה בקהילה שלנו וגם האלה שנמצאים רחוק מאיתנו, רחוק ממשפחותיהם, אנשים בודדים, קשישים וחולים. תברך אותם, תן להם תמיד להרגיש את הנוכחות שלך ותלמד אותנו לשרת ולעזור לכם מכל הלב שלנו, מתפללה. פרי האדמה אשר גם האדם אמר, כי רצון מלפניך שיהיה לנו לחם חיים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. לך אנו מגישים את אשר נתת בידך, כדם העיניו אשר גם האדם אמר. יהי רצון מלפניך שיהיה לנו כוס ישועה. אחים ואחיות, אבל נבקש מאדוני אלוהינו שתיכון תפילתנו קטורת לפניו ומסרת ידינו מכף הארץ. ברוך אתה אדוני אלוהינו, הזן ומחזק לבב אנוש בלחם ויין. יהי רצון מלפניך. קדוש אדוני צבאות, קדוש שמיים בארץ עליונו, הוסנה באלוהים, ברוך אתה שם אדוני, הוסנה באלוהים. אכן קדוש אתה אדוני בכל כל קדושה,
על כן אנו מעתירים אליך, תן ברוחך מנקות אלו וקהל משמיים קדש אותנו, למען תעשינה בעבורנו בשרו ודמו של ישוע המשיח אדוננו. הרי כשעמד לצאת מרצון לדרך ייסוריו, נתן לחם וברך עליו, פצע אותו ומסרו לתלמידיו באומרו, קחו ואכלו ממנו כולכם, כי זהו בשרי הנמסר למענכם. וכן אחר הסעודה נתן את הכוס, ושוב ברך ונתנה לתלמידיו באומרו, קחו ושתו ממנה כולכם, כי זוהי כוס דמי, דם הברית החדשה והנצחית, אשר יישפך למענכם ולמען הרבים, לשם כיפור החטאים, זאת עשו לזכרי. מה נזכר אז האמונה? רוח הקודש, כל כבוד וכל תהילה לך, אבינו מלכנו לעולמי עולמים. בשמיים ינקדש שמך, בבוקר תודה, יעשה רצונך, ובשמיים במערכת. את לחם חוקנו לנו היום, ארבענו אבותינו, הביא שצריך גם תוכל מובילים לנו, והנביאנו ייתן ניסיון, אם עזנו ילמדה. אנא אדוני חלם. הנה קרוב לקרוב והתפארת, לעולמי עולמים. ישוע אני נותן לכם, אל תביט בחטאינו, כי באמונה כנסיעתך, ותעוז לתת לך ברצונך את השלום ואת האחדות, אתה חי ומולך לעולמי עולמים. אמן. שלום האדון עמכם תמיד, אמן. ברך איש את אחיו בשלום. Peace. אשרי הקרואים לסעודת תעשה.
אבינו הטוב והמיטיב, אשר ציוויתנו לסעוד יחדיו מלחם החיים ולשתות מכוס הישועות. מודים אנחנו לך, ברכנו אדוני אלוהינו, שנהיה אחים ורעים זה לזה במשיח, עד שנהיה נושאים את בשורת הישועה אל כל יושבי תבל, בשם ישוע המשיח אדוני. מאוד מאוד מהר וקצר, אין צורך לשבת. שבוע הבא יש לנו חתימת קודש באמצע המיסה, הרב פיוטר יהיה. לסי תקבל את חתימת הקודש, ושבוע לאחר מכן היא תטוס להוואי. אנחנו מאחלים לה ולאמא שלה הצלחה גדולה ביבשת החדשה. בעוד שבועיים אנחנו נהיה כבר בצום 40, אז נקבל את תקדיש חתימת הקולים. מי שרוצה לקבל אותו, שיפנה אליי לפני, לא לפני המיסה, בשבועות האלה, שאנחנו נדע לכמה אנשים צריך להביא. And you are most invited to stay over for a refreshment right after Mass. You just go out to that door and you will see. It will be very clear what to do. And stay with us so we can have a few words after. שבוע טוב לכולנו. אדוני עמכם. אדוני עמכם. יברך אתכם אלוהים אחד, האב והבן ברוח הקודש. אמן. לכו לשלום המשיח. Shalom, shalom.